שאתי קודם הזכיר את, בצורה מטאפורית, איפה העלמה כלואה, כדי לדעת איך להילחם בה, איך להציל אותה, סליחה, אז כאן מדובר בעלמה אמיתית, לא מטאפורית. הפרויקט שאני מדברת עליו בעצם זה מיגור הטרדה מינית של נשים, בעיקר לא רק. מדובר באתר אינטרנט שבו נשים שהוטרדו מינית יוכלו לדווח. אנחנו ברגע שנראה ששם חוזר על עצמו ומדובר במטריד סדרתי, ננסה בעצם להוביל איזשהו מערכת. כשהטרדה מינית, כמו שאני רואה את זה, בעצם זה ביטוי למעמד האישה. מעמד האישה בעצם ידע התקדמות מאוד מאוד רצינית ביחס לתקופה מוקדמת יותר, אבל עדיין יש מה לעשות. אם אנחנו מסתכלים, אז נשים מהוות 50-51% מהאוכלוסייה בארץ, בכנסת זה רק 23%. אם לוקחים את המגזר הערבי או החרדי, אז בכלל אין מה לדבר על נשים שם. במגזר העסקי, אם נבדוק את כמות המנכ"ליות, לעומת מנכ"לים, נבחר שהמספרים הם, יש פער מאוד מאוד רציני בין המספרים, לטובת גברים כמובן. עכשיו, אם בודקים מספרית את כמות ההטרדות המיניות, אז משרד התמ"ת ערך בשנת 2011 איזשהו סקר והגיע לתוצאות לפיהם 20% מהנשים מוטרדות מינית במקום העבודה. מספרית זה יוצא משהו באזור ה-170,000. מתוך זה, בשנת 2011, היה סדר גודל של 350 מקרים שהגישו באמת תלונה במשטרה על הטרדה מינית. מתוך הכמות הזאת, מה שהתגבש לכדי כתב אישום, הוא מספר מצומצם בהרבה בגלל חוסר ראיות. הפער הענק הזה בין המספרים רק מדגיש את הבעיה. עכשיו, כמו שאני אומרת, זה רק ביטוי אחד לבעייתיות במעמד האישה. ומי שרוצה לעזור בלקדם את הנושא הזה, מוזמן להצטרף. הפרויקט הזה זקוק למתכנתים. הוא כתוב בפייתון בסביבת פלאסק מול MySQL. צריך גם אנשים שבקיאים בתחום המשפט, כי יש היבטים משפטיים לנושא הזה. זה נושא מאוד רגיש, מדובר בשם של בן אדם, יש פה פתח להוצאות דיבה. זה צריך להיות מוצפן, אז אנשים מתחום אבטחת המידע, מעצבים גרפיים לטובת עיצוב לוגו לאתר. יש המון המון זוויות והיבטים לתחום הזה, לאו דווקא בתחום של פיתוח, ואני אשמח לכל עזרה.